בעיה. איזה פסלים מבלונים אתה יודע להכין? למעשה, ברגע שמתייחסים לבלונים בתור חומר גלם, ובתור כלי, זה יכול להפוך להיות כמו מכחול בעצם. ואפשר ליצור עם זה, עם קצת דמיון וקצת ידע בטכניקה, אפשר ליצור בעצם כל צורה שעולה על הדעת. אתה ממציא את הצורה. אפשר לעשות הכל, כן, אני ממציא. כן, כי הכלב הזה והכתרים שלי מעולה את זה, כולם עושים. אבל הקוף הזה, למשל, אני מסתכלת ממש עמומה. איך יצרת על השיניים האלה? זה הכל, ברגע שיש לי בראש את הצורה, אני יודע מה אני רוצה, אני משתמש בטכניקות שונות, בלונים שונים, בלונים בגדלים ובכתרים שונים. יש לנו פה דוגמה, יש לנו פה קרוסלה, אפשר אפילו... זה מין מובייל כזה, שאפשר אפילו לתלות אותו בחדר, והוא מסתובב עם סוסים קטנים נחמדים. אז... רק עכשיו אני מגלה את הסוסים. קודם חשבתי שזה עוגת חתונה עם נקניקיות. כן. אז... מקסים. אז יש לנו פה עוגת חתונה עם נקניקיות, ו... את ראית שיש פה סוסים? כן. רק עכשיו אני רואה, זה מקסים. אני אפילו הכנתי פה, בשביל גיא, יש לנו פה בלונאית קטנה ונחמדה, היא עושה פה דומים מבלונים. אפילו השתדלתי שתהיה קצת... קצת דומה לך, זה קריקטורה, אז לא צריך זה, אבל היא מכינה פה דובי נחמד ובלונים. אז בקיצור, אפשר לעשות הכל מבלוני, רק מה שצריך זה קצת דמיון והרבה ניסיון וטכניקה. והרבה ניסיון וטכניקה. כדי ליצור את הדברים הבאמת מורכבים שמתחרים איתם בתחרויות בינלאומיות. עוד שאלה? איך פנית לעסוק בפיסול בלונים? הסיפור הוא מאוד מצחיק. אני, שסיימתי את הצבא, עבדתי בצוות בידור, ושם מצאתי שקית עם בלונים, התחלתי לשחק. ידעתי לנפח בפה, והסיבה לכך שידעתי לנפח בפה, התגלתה לי כמה שנים אחרי זה. פגשתי חבר שלי שהיה איתי ביסודי, בערך בגילך נפרדו דרכנו, שאל אותי מה אתה עושה. אמרתי לו שאני מהנדס ויש לי עסק חברה של בלונים. אז הוא שאל, מה, אתה עדיין עם הבלונים? אז אמרתי לו, מה אתה יודע על הבלונים? אז הוא אומר, לא, אני זוכר שפעם בכיתה ה' היה לי קוסם ביום הולדת, והוא לימד את כולם להכין בלונים, ואף אחד לא הצליח חוץ ממך. באמת? זה סיפור אמיתי לחלוטין, ואני לא זכרתי את זה, אבל אני זוכר שבתור ילד לא היה אפשר להשיג בלונים כאלה ומשאבות בחנויות. אני עוד מנסה, אני פשוט לא מצליחה להבין. אני ראיתי אבל שאתה עושה משהו. זה היה טכניקה לניפוח טורבו, זה מאוד מאוד קשה. זה לא קשה, זה בלתי אפשרי. זה גם מסוכן, כי הלחץ של הבלון הוא מאוד מאוד גבוה ולא מומלץ. גם מאוד מאוד... אני אשתמש במשאבה. תשתמשי במשאבה. תמשיך את הסיפור. בקיצור, זה כנראה מה שגרם לי להתחיל לאהוב את הבלונים, כשהייתי בערך בגילך, וחיפשתי אותם בחנויות, היה מאוד קשה למצוא. וכשהגעתי לצוות בידור, מצאתי את השקית, ומיד התחלתי ליצור עם זה. ממש לקחתי, התחלתי לשחק ולגלות ולחשוב על רעיונות ולהמציא ולפתח. זה היה בערך לפני 8 שנים, ועכשיו אני עושה את זה בכל מיני מקומות בעולם. אני מופיע בכל מיני אירועים, עושה כל מיני יצירות בלונים מיוחדות גדולות, השתתף בפרויקטים בינלאומיים בתחום. ועוד שאלה. באיזה גיל אפשר להתחיל להכין פסלים מבלונים? לבלוני צורות צריך גודל מסוים של ידיים. גיל 9-10 זה גיל שהידיים כבר קצת יותר גדולות וקצת יותר קל להחזיק, אבל לקחת בלון, אפילו עגול או בלון כזה, ולצייר עליו, זה גם סוג של פיסול בלונים, וזה אפשר גם בגילים קטנים להדביק מדבקות, זה פעילויות מאוד נחמדות שאפשר לעשות בגילים. מה שמאוד חשוב לגבי גיל ובלונים, הבלונים האלה כשהם מתפוצצים, הם מתפוצצים לחתיכות מאוד מאוד קטנות, בגלל הלחץ הגבוה, וזה מאוד מאוד מסוכן לילדים מתחת לגיל 3. באמת? מאוד מאוד מסוכן, והמון הורים לא יודעים את זה, שהילדים נורא אוהבים לשים בפה וללעוס, וזה נורא עושה קולות מצחיקים, אבל ברגע שזה מתפוצץ, זה ממש מסוכן. אז לכל ההורים ש... לקחת את זה בחשבון. ושאלה אחרונה, כי זמננו תם. מה הצורה שעשית צורכת הכי הרבה בלונים? עשיתי צורות מכמה מאות בלונים, 400,
400, 500 בלונים, בלוני צורות בכל מיני גדלים. ובאמת, השיא שעשינו בבית התפוצות היה 1,200 בלונים, יחד עם הילדים. זה נורא מבאס, אבל כי היצירות האלה, למרות שהן מדהימות ומריבות, לא מחזיקות הרבה זמן מעמד. אני חושב שזה חלק מהקסם של הבלון, עם הזמניות, הרעיות שלו, שהוא לא נשאר לנצח, והוא איזשהו מין רגע בזמן כזה עושה שמחה ואושר. אחד השיאים של הקריירה שלי היה בניו יורק, עשיתי מופע רחוב. ניגשה אליי משפחה עם ילדה בת 6 וילד בן בערך 4 בעגלה. הכנתי לילדה כתר גדול עם פרח, מעופף, עם פרפר, עם פרח, מעופף מעל הראש, ושאלתי אותם מה הילד הקטן ירצה. הם אמרו לי שהוא לא מדבר. אבל אמרו לי שהוא מאוד אוהב את אלמו. אלמו זה דמות מרחוב סומסום. כן. ואמרתי, אין בעיה, אני יכול להכין אלמו. ומיד הכנתי אלמו. אני אף פעם לא הכנתי אלמו לפני זה, אבל היה לי בראש את התמונה, והכנתי להם במקום אלמו. הילד הזה הושיט את הידיים מהעגלה וקרא אלמו. ואמרו לי, אתה יודע, אלמו זה המילה היחידה שהוא אומר. הילדים בעיות דיבור, ואנשים שם מחאו כפיים. יש לי עד היום צמרמורת. גם אותי צמרר הסיפור. זה שיא הקריירה שלי, מבחינתי. היה ממש כיף לפגוש אותך, אורי, אתה אומן אמיתי. תודה רבה. וגיא, תודה רבה.